אוקיי, אז מה קורה חברים? כאן הלל בעוד סרטון שעכשיו אני עומד לעשות פה חתיכת סדרה חדשה. שנייה. אוקיי. יש פה סדרה חדשה שאני מאוד אוהב. שיכול להיות שפה זה ייתקע לי. אז פה שנייה אני אלך כזה כאן קצת לאט שזה... אוקיי, יכול להיות שפה זה נתקלה, אני לא יודע אם כן או לא. עכשיו, אבל פה החנות. שנייה, אני אראה לכם. אתם רואים פה זה החנות. זאת חנות. פה זה שבאת עם כזו מראה, פה זה חדר הלבשה נגיד אם אני רוצה. שנייה, אני עושה משהו. עכשיו זה משהו שאני גם רציתי לקנות, אני שנייה שם פה. יופי. עכשיו בואו תראו. מה הבא? לא. אוקיי, שנייה, אז אחר בואו תראו. לא. שנייה, אחר בואו תראו. זה נגיד, אני רציתי לקנות. תראו, אתם רואים, זה עולה פה 1,000. 1,000 נקודות כאלה. כל הכסף. כאילו שעוד אהבתי שנייה קונה. שאני תראו. פה. שאני תראו. רואים? אחרי שלחצתי את זה, ואז פה זה כאילו כזה ניסיון, כאילו לבדוק את זה, בדיקה, הוא היה יפה עליי, זה צפה, כן, עכשיו אתם רואים, פשוט, בגלל שאהבתי את זה, אני פשוט פה בא, בואו תראו, עכשיו אני לוחץ פה על זה, לוחץ פה על yes, ואז על yes, גם פה בצד הזה. ועכשיו אתם לוחצים פה, אני חושב, ואז פה אולי. אוקיי, שנייה שוב פעם. זה Ready or not, here we come. Oh, I wish I got this. Oh. למה זה לא עובד לי? Oh, לא עובד. I want to get the Jason. Oh yeah, what the fuck? That broke his egg. I know I can get that thing. Yo, top it. What? You know Jensen Fan, the YouTubers that play Scroll Tag? What? I'm just this stupid fat-old monkey. Happy Easter, my מה guys. שזה? בעצם עליי. Happy Easter. I hope it's a Sure. very good day today. If you're נשאר לי fan, מה, don't אוקיי. ever יופי, שנייה. תראו. stupid fat-old monkey. עכשיו אז בוא נראה שפה יש מקום כיפי. שאתה בודק. Vacuum this. אוקיי, נראה 3 דקות. פשוט זה כל פעם אני מקצר את הסרטון, אז זה פשוט שנייה ככה. נכון שגם עכשיו כל הסרטון פשוט יתקצר לי ואני לא ידע על זה, אבל בסדר. לפחות 5 דקות, אני משאיר כזה. עכשיו בואו תראו שנייה, יש פה את מקום החבלים האהוב עליי. הכי טוב. עכשיו בואו. פה תראו. אוי שנייה. פתיתי שנייה פה. בסדר פה שנייה אז משהו. אוקיי. אוקיי. תופיע. יופי. נעלה לפה. תפוס. חבל. תפיסה לתפוס. עלות לתפס. בואו לחבל. עכשיו אז בואו. מוכנים.
עכשיו מוכנים? 3, 2, 1, מקום. הזיפליין. אהוב עליי. מי כולם? האחד והיחיד נמצא כאן. קבלו את מקום הזיפליין עם הענק. 6 כאן. עוד 3, 2, 1. טאדם. תראו את היופי. בעצם אני לא יכולה להראות לכם, שנייה. אני מראה לכם רק אותי. טאדם, תראו איזה יופי. ותראו את היופי הזה. וואו, תראו. את זה אני מאוד אוהב. יש פה חבל. תופס בו. פה בא לי. שחבו, תראו. מה, הוא פשוט לקח את החבל והעיף אותו ממני, מה הסיכוי? עכשיו, פה. איי, לא. חבל בולע, בלה. יש כאן... טוב, שנייה זה כאן שהאחרון שאני עושה פה. אחרי זה פשוט ככה יקצר את הסרטון, אז זה כבר לא יהיה טוב. פשוט לא יהיה טוב אם זה יקצר את הסרטון. יו, הצלחתי.